אם אני עכשיו יושב עם כל אחד ואחד מכם, 5 דקות, לא יותר. 5 דקות. אני אוכל להגיד עליכם, זה מיומנות שפיתחתי במשך השנים, 5 דברים טובים שיש בכם ואין בי. ולכן גם אנשים לא דתיים ואפילו, מה שנקרא, עולם תחתון וכו', רוצים לדבר איתי או להתחבר אליי, כי פיתחתי מיומנות לא להסתכל עכשיו על איך אתה נראה חיצונית, להסתכל לך לתוך הנשמה, לקלוט אותך דרך הדיבור שלך בדברים הטובים שיש בך. הנה, יש לך דברים טובים. יש אחד שהוא יוצר, יש אחד שהוא אומן, יש אחד שהוא נאמן. אתה יודע מה זה נאמן? זו מידה מאוד חשובה. השם שונא בוגדים. יש אנשים בשנייה מוכרים את החברים שלהם. בשנייה. יש גבר או אישה יפה, בשנייה מחק את ה-20 שנה עם אשתו ומסתכל עליה ומדבר איתה. אתה לא מתבייש? 5 ילדים הביאה לך, 3 ילדים, 4 ילדים, חי איתך 20 שנה, מחקת אותה ברגע, הלכת אחרי איזה מחילה, על אחת שאפילו לא מכיר אותה, חנסה את השני. בחורה, פתאום בא בחור, שלום, בוקר טוב, פתאום, היי, היי, מה זה היי? מחקת את הבעל שלך 20 שנה איתך. אני כרגע לא מדבר מבחינת דת. אני מדבר מבחינת נאמנות. זה טיפוס בוגדני. גם אדם שמלכלך, בא אליך, מדבר איתך לשון הרע עכשיו, כן? קשקש איתך. אחי, כמו שהוא מלכלך עכשיו אצלך, מחר הוא מלכלך אצלו עליך. כי זה בוגד. כי זה לא אדם נאמן, הוא הפכפך, בן אדם שאין לו עמוד שדרה. עכשיו נגיע לצד השני. אתה מיוחד או לא מיוחד? אתה מיוחד? מה, זה כאילו מה, דיברתי ביידיש? מה זה, עכשיו אמרת לך, אתה מיוחד, אחי? תגיד כן! זה לא גאווה לשם, לא, גם תעמוד מול המראה, תסתכל מול המראה, תגיד, אני... סגור את החלון, למה ישפזו אותך, יראו אותך, עושה צעד עזר. תשמעו צדקים שלי, זה לא גאווה, ממש לא גאווה. אני אמרתי שאני יותר טוב ממך? אני לא אמרתי אני יותר טוב ממך, אמרתי שאני יותר טוב ממך? לא, הפוך, אמרתי אני מיוחד, אבל גם אתה מיוחד. יש לי דברים שאין לך, ויש לך דברים שאין לי. כל אחד הוא מיוחד בדרכו שלו. יש אחת שהיא יפה יותר, אבל השנייה, וזה כל כך הגיוני ופשוט, זה דבר מדהים. דוגמה אני אתן לכם. יש לי חברים שהם גרים בבתים מטורפים, שאנחנו לא יכולים לדמיין אפילו. 50 מיליון שקל, מה אתה אומר על הסכום הזה? נחמד, נכון? נוסע על מכונית של 2.9 מיליון שקל. נחמד? אנחנו נוסעים 2.9 אלף שקל, הוא נוסע 2.9 מיליון שקל. אה? ובפרארי, יש פרארי אחד כזאת, 2.9 מיליון, ובן אדם בא, אבל אין לו אישה, אין לו ילדים, ובדד, הוא שק עולה עם זוהר הגוף, בדד, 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 אין לו, נעשה בחורה פה, מזבור, תראה לך, עכשיו בן אדם בא, בא אלו, אומר לי, הרב, אני מקנה בו, אני גם מוצא בית 50, אני גר בבית של 1.5 מיליון, והוא גר בבית 50 מיליון, אני נוסע על קורקינט עם הכסדה הקטנה הזו כל היום, אתה מבין? אני אומר לו, בת בכת רציני, בוא נשמה שלי, בוא ממי שלי. יש לך אישה, ממילה? היא אוהבת אותך, אשתך? כן. יש לך ילדים? כן. כמה שווה ילד? אז מה אומרים תמיד? לא, אין מחיר. לא, אני רוצה שתגיד לי מחיר. אשתך פה? לא פה, אה? יש לך מזל, אחי. אני בדרך כלל רגוע, סלחת. לא חשוב, כנראה זה היה בלי כוונה, אחי. כל העולם הזה, כל כדור הארץ וכל הזהב והיהלומים שבו, ואני אומר לך את זה בתור אבא שחיכה 7 שנים לילדים שלו, ו25 שנה נשוי מחכה לבן, כל העולם הזה לא משתווה לילד שיש לך פה. כי אחרי 120 נשמה טהורה שלי, את הפרארי לא לוקחים. הילד שלך שישאר פה ויגיד קדיש אחרי 120, זה שלך באמת. אתה מבין? אז שאותו אחד מסתכל על הבית שלו של 50 מיליון והפרארי והשופוני והחברות והמצלמות וסלפי וזה, ואתה מסתכל עליו, אתה אומר לבורא עולם במילים פשוטות, לא אתה חס ושלום, אני מדבר לכולם כמובן, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה שאני קיבלתי ממך לא שווה כלום, אני רוצה את ה-50 מיליון שלו. הבנת אחי? אתה מוכן לוותר על מה שיש לך? מי שיגיד כן, סיבה אחת, בחיים שלך לא ראית מה יש לך. יש הרבה אנשים שמסתובבים פה ולא יודעים שמה הם שווים בכלל. וזו טעות, אחים יקרים שלי.